עם השאלות, שאלות בתוך הרחובות, ללא בטוח. ועכשיו סיפור המדינה, ושתחתנו קורא לבסדר. הכל מסוים. בוא נספר את סיפור המדינה וקבלת השחקנים, אורן, וקבלת השחקנים קבלו נא בשמחה באושר או שלא תקבלו בשמחה באושר. אחת שנייה מלך, משני החרפנים, מרדכי יהודי, אסתריה יפה, המן הרשע, וזוג הטרוריסטים מתחת לזה. ושתי סירבה לצאת מהמיטה. כל הסיפור קרה בגללה. ושתי, ושתי לולה, ושטושי. חשבי המלך נעלב והרגיש פגוע, ריג שלגמרי ממש סיפור ידוע. המן הרשע בשמחה לסיפור נכנס, ולמורדי רצה להכניס פנס ולקבל על זה פרס. אתה לא תותי פנות? מה? אני לא נותן לך, לא נתתי פנות ולא מסתכל. כי הבינו למלך ילדה צעירה שאותה אחשוורוש בחן בעין מהירה. שלום אדון המלך. אורדן, בעניינים. מה נשמע? בסדר גמור, הבאנו את העשיר בעבודה חבל הזמן הארץ מלא. זה סחורה טובה? מאוד טובה. טובה. אני מודה. בבקשה, הבאתי לך משהו. יפה מאוד. עיניים? יש, בטח יש. יפות. עוד יש. שיניים? יש עוד יש. אוי אוי אוי, שיניים טוב. אוזניים? יפה מאוד. בוא לתת מה. רגע. בואי נתחזר משהו נשי. דילגה בקלילות בתוך התוכנית, תוכנית שרקם בזהירות וקפידה היהודים מרדכי, כדי שהיום נאמר כולנו שעם ישראל חי! עוד פעם כולם ביחד, עם ישראל חי! ובינתיים ושתי במיטה נשמעה נוחרת, והנוחרת ופעלולה ענקית על חותמה מגדלת. לחשבי בבטן תחילה עשתה, ואת חלקה בסיפורנו פשוט מיצתה. עכשיו נראה ושתי. עכשיו יש אסתר ושתי. בואי נראה אותך. כל היום ישנת, כל היום נוחרת, ופעלולה גדולה על האף של המגדלת. אוי, את ממש מכוערת. את כל כך מכוערת. וואו! להשתנות ככה שברחוב את עוברת, כולם לא עוברים מדרכה, עקומות שתי רגלייך ועליהן שערות. לפעמים כך נדמה לי
מוכן לקנות. שלום. מרדכי, שהיה עסקן יהודי ידוע, את אסתי הקפיד להביא לאחשבי פעם בשבוע. ולמרות נדודי השינה הרבים, הוא ואסתי עשו חיים משוגעים. שלום, מה נשמע? ושמע ליד הדלת את דברי בלתן וטרף. זה אנחנו הולכים לשפוך לחשבי בבית, תוך חצי שעה הוא נופל ולא קם. החשבי המלך, אני נופל לו פעם, נופל לו פעם, נופל לו פעם. הנה לטרון. שזממו את קיבתו של החשבי להרעיל, ואת היהודים עם אחמדינג'אד להעיף על תיק. הסוף כמובן היה טוב ונפלא, כי אם לא, היום לא היינו קוראים במגילה את הסוס הגט. שכחנו כמובן להזכיר שכן אותו המן עדיין מוביל מעיר לעיר, ומודיע שכך יעשה לאיש שהמלך חפץ בעיקרו, הוא אמר כבודו המלך, זהו דברו. כך